בוקר טוב. קבעת מחנכת, קיבלת שלא יש לי מתי להקשב. שתיים, שלוש, הקשב! קלטתם, מה? סוף זה נקלע. אפשר לשבת. בור, איחור, אה? סליחה, מחנכת. תנסי לקבוצה. תורסת לכולם. מור, אני מקווה שזה לא יחזור על עצמו. טוב, אנחנו נמשיך ונדבר קצת על האקטואליה, על מה קורה היום. לאפיון, איש הדת המרמוני מלבנון מצטרף לביקור של האפיון. חיזבאללה אירוע נציג המרמוני. מור, עוד לא התחלנו את הבוקר וכבר אני בהילוך איתי. Today I don't feel like doing מה קורה פה? הם עוד לא הגיעו.
מה חדש? שיט, אני מאחר. הלו, היי, כבר התחלנו את השיעור? סיימנו את בית, אחי. קסם.